שלום לכל הילדים המתוקים. מה נשמע? מה נשמי? מה נשמי? כי זאת אני מיקי. שמעתי שיש לכם אתגר חדש, ואני בטוחה ומאמינה בכם שתצליחו לעמוד בו בגבורה, כי אתם אלופים ואתם גיבורים. אני שולחת לכם מלא כפתורי אומץ ומלא נשיקות. אלוני, הגיע זמן לבדיקת סוכר. לא רוצה. יש לי רעיון. אולי נעשה את משחק האצבעות. יאללה! שלום לך יד, שלום לך יד, איפה את? הנה אני, כמה טוב שבאת. תבחר אותי. איזו אצבע נקייה וגיבורה, אתן לך נשיקה. זה הייתה חזרה, עכשיו עושים את זה אמיתי. אוקיי, המצלמה ישר. רגע, היא תכף, היא הולכה.